בתחום התעבורה ותאונות הדרכים, כל פרט קטן יכול לשנות את המצב המשפטי, ולכן זה נחשב לתחום מורכב ודינמי, שבו כל תיק הוא ייחודי ודורש התייחסות פרטנית והבנה מעמיקה. נעים מאוד, שמי אדהם עודה, עורך דין עם 5 שנות ניסיון בתחום התעבורה ותאונות דרכים. לאורך השנים בתחום הייתה לי הזכות לעזור ולייצג לקוחות במקצועיות רבה במגוון תיקים מורכבים בכל רחבי הארץ ובכל בתי המשפט, וזאת גם בתיקים מורכבים ורגישים. עשרות דיונים ועשרות מקרים בהם ליוויתי את לקוחותיי עם למעלה מ-90% הצלחה בתיקים. ובתור עורך דין מומחה בתחום, חשוב לי לשים דגש ולהקפיד על ייצוג מקצועי, שקיפות מול הלקוח ודאגה לאינטרסים שלו לאורך כל הדרך, החל מייעוץ ראשוני ועד לסיום ההליכים המשפטיים. אני כאן כדי להקשיב, להבין את המצב שלכם ולהתאים את האסטרטגיה הנכונה שתוביל לתוצאה הטובה ביותר עבורכם. אז אם נתקלתם במקרה מסוים ואינכם יודעים כיצד לפעול, אל תבזבזו זמן. לפרטים נוספים וייעוץ בנושא תעבורה ותאונות דרכים, אדהם עודה, העורך דין שלכם.